חזק וברוך לרב הגאון רבי דוד אבו חצירא, רבה של יבנה. מרביץ תורה שם כבר הרבה שנים, עוד בתקופה של מרן, זכר צדיק לברכה, מרן תמך בו. ברוך השם מזכה את הרבים, עושה, יושב על התורה ועל העבודה, שוכל ייתן לו כוח ובריאות, שימשיך עוד לזכות הרבים, ולהנהיג את הציבור לגדילות תורה ולהאדירה. נאמר בתורה בפרשת ראה, וזה דבר השם איתה, שמות כל בעל משה ידו אשר יושה ברעהו, לא יגוס את רעהו, כי קרא שם איתה להשם. העניין של שמיטת כספים. אדם ראובן שנתן הלוואה לחברו, לשמעון, ולא עשה פרוסבול. ראובן נתן הלוואה, לא עשה פרוסבול, נגמרה שנת תפשין פבט, השמיטה, ערב ראש השנה, בצאת הכוכבים, מיד שבוע הבא, ההלוואה משמטת. היווה לו 100,000 שקל, היווה לו מיליון שקל, כמה שהלווה לו. אם הוא לא עשה פרוסבול, הלוואה משמטת, בא שמעון, תתן לי את הכסף, עשתה על פרוסבול, לא עשה פרוסבול, ממילא הוא לא חייב להחזיר לו. אם ראובן תובע את ה... אומר, אני רוצה, תן לי את החוב, זה סכום גדול, אני לא יכול. הוא עובר בלב, לא יגוס את רעהו. אם גבה את החוב, המלווה, ראובן, גבה את החוב, חייב להחזיר לו את הכסף. המעות, לפי דעת מרן, שזה מחלוקת, לפי דעת מרן השולחן ערוך, חייב להחזיר את הכסף, כי זה גזל בידו. לכן, כל אחד שמתעסק בכספים, מלווה, או יש לו כל מיני חשבונות בבנק, לפעמים הבנק משקיע שם הכסף, הבנק משקיע על זה בכל מיני מקומות, אז זה כמו שמלווה את זה לבנק. לכן צריך לעשות פרוסבול, זה דבר קל. יש פרוסבול, לוקחים שני עדים, חותמים, וחותמים ועושה את הפרוסבול. אם הוא לא עשה את זה, וגבה את הכסף, חייב להחזיר כסף, גזל בידו. הפוסקים דנים, מה הדין לבעלי תשובה? שחזרו בתשובה, פתאום שומעים שיש מושג כזה של פרוסבול ושמיטה, ועבר עליהם כמה שמיטות. הם בגיל 49, עבר עליהם 7 שמיטות עבר עליהם. היה להם חובות, הם מתעסקים, מלווים, לוקחים. עכשיו, לא עשו פרוסבול, היו חינונים. מי חשב על זה בכלל לעשות פרוסבול? לא ידעו מזה בכלל. אבל אמרו להם, עכשיו צריך פרוסבול. אז מה, כל החובות שגבינו כל השנים, זה גזל בידינו? בואו נחשוב, אני הבאתי פעם לראובן, מיליון, זה לבית 2 מיליון, אז כן, צריך לקרוא את הדירה שלו וחס לחובות, לפרט כל החובות. מה הדין? קודם כל, דבר על זה, אבל צריך, כאן ולהבא, לשים לב, לעשות תמיד פרוסבול. לפי המנחת חינוך, החוב נפקע אוטומטית, ערב ראש השנה, בצאת הכוכבים, יום ראשון, הבא, צאת הכוכבים, נפקע החוב אוטומטית. ספר העיריים, אבן עזר ממיץ, הוא כותב שהוא צריך לתבוע אותו, ולהגיד לו, שמעון, סליחה, ראובן יתבע את שמעון, תחזיר לי את הכסף, ויגיד לו, משמט אני, ואז הוא מקיים את המצווה. ברגע שהוא אומר, משמט אני, מקיים את המצווה. זה לפי ספר העיריים. מנחת חינוך מוכיח, לא כך. הוא אומר, החוב נפקע באופן אוטומטי, זה הפקעת דמלכה. לא שבחור יפקיע את החוב באופן אוטומטי. החינוך כותב שזה טעם למצוות שמיטת כספים. להנך את האדם למידת הנדיבות, שאדם לא יהיה קבצן. יש אנשים, אנחנו מכירים כאלו, ככל שיש להם יותר כסף, יותר קבצנים. ממש, כאן אדם, הנה, נתן הלוואה, 100,000 שקל, הלוואה למישהו, הכל נפקע, לא עשה פרוסבול, הכל משמט אני, ונפקע את הכל. זה מגיל את האדם למידת הנדיבות ועין טובה. קודם, עוד טעם, ספר החינוך, כשאדם יזכור, שהארץ מוציאה פירות לא בכוחה וסגולתה, אלא בציווי הקדוש ברוך הוא. לכן משמיטים את כל הקרקעות, וכן על הכסף משמיטים, כי הכל מידו יתברך. הוא נתן לנו והוא לוקח מאיתנו. גם הכסף, הכל שלו יתברך. לכן קרא שמיטה להשם. זה טעם שני שכותב אותו החינוך. עוד, כותב החינוך עוד טעם, המצווה הזו באה לחנך את האדם שיזהר מגזל. הוא נושא כאן בחומר בעצמו. זה כסף שלי, שאני הבאתי את זה לשמעון. מגיע שמיטה, לא עשיתי פרוסבול, אמרנו, הכסף הולך מידי,
אז קל וחומר שאני לא אגזול. אם כסף שלי התורה מקיקת קרש מיטה להשם, קל וחומר שאני לא אגזול מחברי. זאת אומרת, לחנך את האדם, המדיני ממונות. ספר העקדה, אחד אולי ראשון, סוף הראשונים, הוא כותב, שמיטת כספים באה לחנך את האדם, שלא העושר והכסף זו המטרה בעולם הזה, אלא המטרה היא לקיום התורה והמצוות. כשלא במותו, ייקח הכל. ואדם לוקח איתו אחרי 120, לוקח איתו כסף וזהב, לוקח איתו רק תורה, מצוות, מעשים טובים, זה בא השמיטה. כשמיטה להשם, משמט כל מעל חוב. הכסף זה הרי. הרמב״ם, במורה נבוכים, כותב טעם נוסף, וכל העניין של שמיטת כספים נתקן לטובת העניים. זקנים, מי לוקח בדרך כלל הלוואה? לא דבר על סוחרים שלוקחים להשקיע, לבנות בניין וכדומה. אני מחיים כסף בשביל, בשביל לאכול, בשביל לחתן את הילדים. זה בא לתקנת העניים והאביונים. כך כותב הרמב״ם במורה נבוכים, אחרי יש את המצווה של השמיטה. כשבא לגבות את חובו, הוא אומר, משמט אני. לכאורה, הוא מקיים מצווה בזה. שמות כל בעל מה שידו. אז אברך, שקל שם מצוותיו וציוונו, על שמיטת כספים. למה לא אברך? זה מצווה דאורייתא. בזמן נעשה זה דרבנן, תכף נפייש. אבל זה מצווה. מה זה שונה מנטילת ידיים, מקרא מגילה, חנוכה, הדקת נר שבת, כל זה מצוות דרבנן מברכים. אז גם פה נברך. יש לרשב"א בתשובה, חלק א', סימן י"ח, כמה פעמים הזכרנו את זה בעבר, מביא שם הרבה מצוות שאנחנו לא מברכים עליהן. הוא מסביר כל דבר ודבר, למה לא מברכים. הוא כותב, כל מצווה שאין בה מעשה, אלא בשבע אל תעשה, לא תקנו עליה ברכה. הדלקת הנר, שבת או חנוכה. מקרא מגילה, זה שמעשה. אני קורא את המגילה, מדליק לחנוכה, מדליק לשבת, כאן נעשה הדרך. כאן המצווה מתקיימת בשבע אל תעשה. הוא לא לוקח את ההלוואה. הוא עובד נתן לשמעון הלוואה, הוא בא להחזיר לו, אומר לו, משמט אני. זה בדיבור בעלמא. גם לפי ספר העיריים, שצריך להגיד משמט אני, זה בדיבור בעלמא. אין בזה מעשה. כיוון שאין מעשה, לא תקנו ברכה דבר שאין בזה מעשה. עוד אומר הרשב"א, שלכן נובחים משל הכספים. עוד אומר הרשב"א, מצווה שהיא תלויה בדעת אחרים, לא תקנו עליה ברכה. מצווה צדקה. הוא עובר עני, רוצה צדקה, ואתה יודע שהוא באמת הוא עני. הוא לוקח כסף בשביל להתפרנס, בשביל לחיות. יש כאלה שאוספים כסף, לך תדע, בסוף אחר כך, אחר שהוא נפטר, אתה מוצא תחת המזרון שלו, שאסף הרבה כסף, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו לתת צדקה למי שמגיע לו צדקה, שלא נפל בידי אנשים רמאים. עכשיו, בא עני, אתה יודע שהוא עני, נגיד, רגע, חכה, ברוך אתה השם, כן, אומר לך, עולם, השם שם מצא עצמנו, על הצדקה, ניתן לו צדקה, למה לא מבחים על זה? זה עשה דאורייתא. והרשב"א, כל מצווה שהיא תלויה בדעת אחרים, לא מברכים עליה. גילו, מה אתה נותן לי רק שקל או חמש שקל? אתה עשיר, תן לי יותר, קח את זה בחזרה. אבל יהיה בך למטלה, כמה שברך. כל מצווה תלויה בדעת אחרים, לא מברכים עליה. אותו דבר גם שמיטת כספים. אולי הוא לא יסכים להגיד משמט אני, ויגבה את חובו, לכן לא מברכים עליה. ועוד, כל מצווה שיש צער בקיום המצווה, לא מברכים עליה. יש פה צער. זה שהלווה ראובן לזה נתן לו 100,000 שקל. טוב, הוא מקיים מצווה עכשיו. הוא עכשיו עושה שמיטה. אבל הוא מצטער, מה? לא מצטער, האדם הוא בן אדם. סוף סוף הוא מצטער. כל מצווה שכרוך בצער, אין מברכים עליה. לכן לא מברכים על גירושין, שהוא עושה גט. למה? זה מצווה דאורייתא. אלא, יש לזה קצת צער, אחד מהצדדים. יש צער על השכינה, אם זה כתוב שזווג ראשון שאדם נותן גט, השכינה מצטערת. אומר הבית יוסף, אם זה לא בהסכמה של שניהם, זה השכנה מצטערת. אם בהסכמה של שניהם, השכנה לא מצטערת. אבל יש גירושים שיש בהם צער, לא מברכים במצווה שכרוך עם הצער. עכשיו, נבוא לדבר על שמיטה בזמן הזה, שכספים, זה מהתורה, זה מדרבנן, נוהג, לא נוהג. בגמרא גיטין, בדף למדבר עמוד א', שם כתוב כך, רבי אומר, זה דבר השמיטה שמות. בשתי שמיטות הכתוב מדבר, אחד שמיטת קרקע ואחד שמיטת כספים. זה דבר השמיטה, שמות כל בעל וכו'. שתי שמיטות. בזמן שאתה משמט קרקע, כשישראל נמצאים בארץ ישראל, רוב יושביה עליה, אז שמיטת קרקע נוהגת מדאורייתא. כשאתה משמט קרקע,
אתה משמט כספים. בזמן שהיא אתה משמט קרקע, היא אתה משמט כספים. זה רבי אומר. זאת אומרת, פשטות רבי סובר, שהיום בזמננו, שאין כל רוב משווה עליה, עם ישראל עולה מיליונים, 16 מיליון, 17 מיליון בכל העולם כולו, אין רוב משווה עליה פה בארץ ישראל היום. פנה לקדוש ברוך הוא שיהיה רוב משווה פה. אבל כמו שאין שמיטת קרקע, ככה יש שמיטת כספים. אז זה לא נוהג בכלל. ככה פשט שדברי רבי. שכתוב רבי אומר, מה זה משמע? שחכמים חולקים. רבי כך אומר, יש מי שחולק. אולי לא. הגמרא אמרה, זה ממרא בשם רבי. גם חכמים מסכימים בדבר הזה. הסוגיה לא ברורה, ולכן הראשונים בסוגיה נחלקו בזה. רש"י מזכיר שם את תורת כהנים, שהוא כותב, רבי אומר ששמיטה כספים לא נוהג. רבי, חכמים חוקים עליו, והם סוברים ששמיטה בזמן הזה מדאורייתא. דאורייתא, זה כך כתוב בתורת כהנים, כך אומר רש"י. לעומת זאת, רב אטרונאי גאון מבין, רבי אמר ככה, אבל והחכמים, לא סליחה, רבי אמר ככה והחכמים מסכימים איתו, זה לא שחולקים. מה אמר רבי? שמיטה בכלל לא נוהג, שום דבר. לא מהתורה ולא מדרבנן, והחכמים מסכימים איתו, זה לא מוכח, כאילו רבי אמר והחכמים חולקים, גם הם מסכימים איתו. רבי אמר את הממרה הזו, לא נוהג בכלל, לא דאורייתא ולא דרבנן ולא חסידות, כלום. כך אומר רב אטרונאי גאון, על כספים הוא מדבר. יש עוד ויכוח לגבי שמיטת קרקע, אני לא נכנס לזה עכשיו, אני מדבר על שמיטת כספים. בנו אברהם, חביב של הראב"ד בספר האשכול, כותב מפורש, בזמן הזה אין שמיטת כספים נוהג. הלכה כמו רבי, ורבי לא חולק על חכמים, זה ממרא של רבי, חכמים מסכימים לו. רבי יהודה בן יקר, מביא אותו בשו"ת הרשב"ש, בנו של התשבץ, מביא אותו, כן, אומר שאין בכלל שמיטת כספים. הבן זכריה הנביא, בעל המאור, כל זה ראשוני כמלאכים, הם סוברים, הם בכלל שמיטת כספים היום. לא מהתורה ולא מדרבנן, כמו רבי, כפשוטו. הראב"ד, בעל ההשגות, וכן המהירי, הם כותבים שזה מידת חסידות. מי שעושה שמיטת כספים בזמן הזה, זה מידת חסידות. אז זה משהו באמצע. לא דאורייתא, כמו תורת כהנים, לא כמו רב אטרונאי גאון ודעימה, שזה בכלל לא נוהג, נוהג. מידת חסידות. הוא אומר שככה דעת טריף, ככה הרז"א כותב, שככה דעת טריף, שזה רק מידת חסידות. מה שאמרו בגמרא מכות בדף שהזכרנו עכשיו, גם גמרא בגיטין, מה שהזכרנו עכשיו, כל זה, זה הגמרא דיברה על מי שרוצה לנהוג מידת חסידות, מלווה את חברו לעשר שנים. אין שעיד בשם דתו, שמת או לא משמת, הגמרא דנה, כל הסוגיה שם, אני מדבר על חסידות, לא מדבר על עיקר הדין. זה אומר את זה הרז"א. ספר העיטור, יש סתירה בדבריו. פעם מביאים בשמו שהוא כותב שמיטת כספים נוהג בזמן הזה מדאורייתא. פעם כתוב שלא, שחנה נוהג בכספים. יש סתירה בספר העיתון לכאן ולכאן, אבל יש מערכה לקראת מערכה. דעת הרמב״ם, דעת הסמ"ג, הסמ"ג, סמ"ג מצוות קטן, סמ"ג מצוות גדול. ספר העירים, בלעזר ממיץ, אורחות חיים, הרשב"א, הר"ן ועוד ראשונים. כל זה מביא הבית יוסף, בחושן משפט סימן סמ"ך זין, ששמיטת כספים נוהג בזמן הזה מדרבנן. זה כמו דעה אמצעית. יש דעה אחת, תורת כהנים, מדאורייתא. ואולי גם ספר העיטור סובר כך, מדאורייתא. יש דעה שזה לא נוהג בכלל, ויש דעה שזה חסידות. דעת רוב הראשונים שזה מדרבנן. לכן תפסו את ההלכה הזאת של רוב הראשונים, רשב"א והר"ן, סמ"ג, גם הרמב"ם כך פוסק, שמיטת כספים בזמן הזה נוהג מדרבנן. מר"ן בשולחן ערוך פסק כמו הרמב"ם, כמו הרשב"א, כמו הר"ן, כמו רוב הראשונים. שמיטת כספים נוהג הזמן הזה מדרבנן. מתי זה שמיטת כספים? זה עכשיו, תשפ"ב. זה לא פשוט. אבן עזרא, שהיה בזמנו של הרמב״ם, רבנו תם, הרמב״ם, בזמן שלהם, הוא סובר בשנת תשפ"א, סוף פ"א, ראש השנה תשפ"ב, זה היה שמיטת כספים. מי שלא עשה חשבון בסוף תשפ"א, הפסיד את כספו. זה ככה עושים חשבון. הוא מביא ראיה. מירמיה הנביא, מקץ, שם כתוב, מקץ שבע שנים, שלח איש את רעהו העברי, שם כתוב שזה סוף שש שנים. אחרי שש שנים שולחים איש את עבדו, שולחים אותם. אז כמו לגבי שלוח את העבד, גם שלוח של מיטת כספים. מקץ שש שנים, תחילת שנה השביעית. ככה מפרש האבן עזרא. הראש
גם כן מביא ככה, שמתי שמיטת כספים? סוף שנה תשפ"א, סוף שנה שישית, ולא עכשיו. הוא מביא אפילו איזה תוספתא שככה משמע. בא הרמב"ן וכותב איזה נוסחה משובשת, הזדמנה לו להראש בדברי התוספתא. אין דבר כזה בתוספתא, אצלי אין דבר כזה בתוספתא, וחלק עליו. פשט הגמרא בערכים בדף כוח, בדף כ"ח, שם כתוב, השביעית אינה משמטת אלא בסופה. מה זה סופה? תשפ"ב היה שביעית, סוף תשפ"ב זה השמיטה משמטת, ולא בתשפ"א. התשבץ היה סוף הראשונים, הוא כותב, ידוע שאבן עזרא לא היה בקי בדינים, היה משורר גדול, אבן עזרא, היה בקי בפירושי התנ״ך, אבל לא היה בקי בדינים, ראש המשפט וזה, הוא לא היה בקי בזה. גם הרדב"ז, לפני 550 שנה בערך, גם הוא כותב שהאבן עזרא לא בקי בדינים. ספר נחלת שבעה כותב, אין להביא שום ראיה מהאבן עזרא, כי כך דרכו לחלוק על התלמוד שלנו אשר לא כדת. הוא כבר התרעם עליו המהרש"ל בים של שלמה. הוא התרעם על אבן עזרא, מה אתה חולק על הגמרות שלנו, מה אתה... לא הסכימו איתו. אבל מאידך, רבנו אברהם בן הרמב״ם, בנו של הרמב״ם, הוא נולד לרמב״ם לעת זקנותו. הוא העיד על אבן עזרא שהיה מגדולי התלמודיים. לא רק שהיה בקיא בשירים ופירושי התנ״ך, אלא מגדולי התלמודיים. הרמב״ם ציווה לבן שלו, לרבנו אברהם, תלמד רק מפירושי אבן עזרא. זאת אומרת, כן יעריך את אבן עזרא. אבן עזרא היה בזמנו של רבנו תם. כשהוא הגיע, הוא היה בספרד, וכשהוא הגיע לצרפת, רבנו תם חיבר עליו שיר. לא יודע, הוא למד עליהם מהמרוקאים לחבר שירים וחרוזים. חיבר עליו שיר לכבודו של אבן עזרא שהגיע לביקור אצלהם בצרפת. היו כמה דברים אצל אבן עזרא חידושים. אנחנו יודעים, בליל פסח יש חובה לאכול מצה. בערב תאכלו מצות. כל השבעה ימים, יצא יאכל לאורז, עם אשכנזי, יאכל תפוח אדמה, לא חייב לאכול מצה. בא אבן עזרא ואומר שיש חיוב לאכול מצה כל השבעה ימים. שבעת ימים תאכל מצות. נגד התלמוד שלנו, גמרא מפורשת, בפסחים בדף קכ, גמרא אומרת שרק בליל הסדר יש, בערב תאכלו מצות, ולא כל השבוע כולו. הנה אבן עזרא חולק על התלמוד שלנו. מקרא מגילה. צריך לקרוא את זה כאיגרת. אומר אבן עזרא, אסור להפסיק שום דבר. לקרוא את זה ככה, כמעט בנשימה אחת. אי אפשר בנשימה אחת, אבל מהר, קורא את זה מהר. זה נגד הגמרא שלנו. פותח אותה כאיגרת, לא קורא אותה כמו איגרת. זה נגד התרבות שלנו. עוד, אמירת פיוטים קודם נשמעת. כותב אבן עזרא, דאגו לומר פיוט כזה, פיוט כזה. מתי? בעצם, ברוך שאמר, כל העלוליות, לפני נשמת כל חי, שם אומרים את כל הפיוטים. אלוקיי, תדינני כמעלי, או אשר יום לחיים, כל מה שאומרים פיוטים, אומרים את זה לפני השתבח. זה נגד הריף, הראש, שולחן ערוך, סימן נון א', אחרונים כולם כותבים, שצריך לחבר ברוך שאמר והשתבח. זר ברכה לפניה, ברוך שאמר, השתבח ברכה לאחריה, ולא עושים הפסק באמצע. אז הנה אבן עזרא כתב נגד הריף, הרמב״ם, ועוד, והראש, ועוד הרבה ראשונים שכך כותבים. כמובן, יש חולקים, אבל אני מביא את הקו הזה שהוא היה פורץ דרך. אומר דברים חדשים שלא שערו בבותינו. יש הרמב״ם בתשובה בסימן לב, סימן למד ב', כותב הרמב״ם, אין להפסיק בפיוטים בשום פנים ואופן בין השתבח ליוצר. או בקד ברוך שאמר עצמו, אסור להפסיק בפיוטים. גם רוצה להוסיף כל מיני מילים, כל מיני דברים, אסור להוסיף. זה ברכה, שתקנו השני כנסת הגדולה, לא מוסיפים ולא גורעים ממנה. הרשב"א מביא בשם הרמב״ם, שגם אם רוצה להגיד כמה מילים תוספת, אפילו לאחי, לא אומרים שום תוספת מברוך שאמר עד סוף השתבח. זה עם שר הסכם מכאן, מה שנהגו בכמה קהילות שמתעקשים, להגיד, זה ישיר משה, ישירת משה, יש להם איזה פיוטים. שישאירו את זה לפני קריאת התורה. אצלנו בכנסת, היו נוהגים, היו שם, היה תמיד חכם חשוב, מרוקאי, הרב איסגן עליו השלום, היה נוהג להגיד את שירת משה, כל... ביקשתי ממנו, תעשה את זה לפני קריאת התורה. זה שעולה לעלייה של אז השם משה, אז תקרא לו את הדבר הזה. זה שאמר לנו, שינה את זה, לפני כן היה נוהג להגיד את זה, ולפני השתבח, לפני שבת כוחה, שם המקום הזה.
זה לא טוב. הרמב״ם בתשובה כותב לא ככה, הרשב"א כותב בשמו של הרמב״ם, שלא לעשות ככה, כך דעת הריב, כך דעת הראש, רוב הפוסקים כך עושים. אתה מוצא איזה פוסק אחד שחולק, אבן עזרא, אבן עזרא חולק, הוא אומר כן, להגיד פיוטים, אבל אתה את כולם שחולקים. הנה עוד דוגמה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבן עזרא כותב, לא להסתמך על רופאים. אדם שהוא חולה, ילך פן לקדוש ברוך הוא, יזעק לקדוש ברוך הוא, אבל לא ילך לרופאים. מה, אדם יש לו כאבי בטן חזקי, צד שמאל, כואב לו, אולי זה פנדצית, זה סכנת נפשות. אם זה יתפוצץ בפנים, כל הגוף שלו יהיה מועל, אנשים מסכנים באו לדי סכנה, בדברים האלו. אל תלך לרופאים. חולי פנימי, רק אם זה חולי חיצוני, שיעשו לך יוד, כדומה. אבל חולי פנימי, לא ללכת לרופאים. אבן נזר, אדמו"ר מסוכותשוב, שמח על אבן עזרא, לא ללכת לרופאים. אבל שלמה קלוגר, שהיה גאון עולם, הוא שמח על אבן עזרא, לא ללכת לרופאים בכל חולי. אבל הרמב״ם, לפירוש המשניות, בפרק רביעי, מסכת פסחים, התורה שלנו ארוכה, מדהים. הרמב״ם שמה כותב, פירוש המשניות, שזה דומה למי שנכנס לתוך האש. הוא אומר, אם אני נגזר עליי שימות, אז אני אמות. אם לא נגזר שימות, אז אני לא ימות. נכנס לתוך האש, שותה. נכנס לתוך האש, ודאי שתמות. גזר לך שתהיה שותה ותכנס לתוך האש. גם אדם כזה, שיש לו נהיה חולה, ואני לא הולך לרופאים. לא הולך לרופאים, זה כמו שנכנס לאש, וככה. זה הרמב״ם כותב את הדבר הזה, את הדימוי הזה. לכן חייבים ללכת לרופאים. גם הרמב״ן, בספר הזכות, גם כותב ככה. גם רבנו יונה כותב, במקום חולי, יש לסמוך על הרופאים. אפילו לגבי לאכול ביום הכיפורים. גם כן, לסמוך על הרופאים. כך כותב הרדב"ז. כותב חוות הלבבות, זה לא נכלל שמידת הביטחון. ביטחון, ביטחון. אומר, זה בגדר סומך על הנס. אדם לא יכול לסמוך על הנס. ינהג מנהג הטבע של העולם. ללכת לרופאים. אז הנה, אבן עזרא פרץ דרך. לא ללכת לרופאים. וסמכו עליו כמה גדולי החנים שהזכרתי. ולמעשה, לא עושים כמותו, ודאי. מי שיעשה כמו אבן עזרא, לא יסמוך על הרופאים, לא ללכת לרופאים, יש להסתפק, אולי בגדר מעבד עצמו לדעת. איך הלכת לרופאים? החלטת להתטפל בעצמך? מה הלכת לרופאים? לא שמעת לרופאים, הלכת לצום ביום כיפור, באת לידי סכנה. לכן, ישמע לרופאים. עוד דבר שאבן עזרא חידש, אנחנו נוהגים להישאר ערים כל הלילה. זה פרקי רבי אליעזר, כך כתוב. בשעת מתן תורה, כל עם ישראל נרדם. היה קטרוג על עם ישראל. אני אתן לכם מתן תורה של לוחות הברית, אתם כולכם נרדמים, נפלה עליהם את הדמה. אז היה צריך קולות וברקים. כדי להעיר אותם. היה קולות, ברקים, רעש גדול. להעיר אותם. זה קטרוג. אנחנו מחפרים על זה, נשארים כל אל שבועות, גם אשכנזים. גם הם נשארים. שנה רבה הם לא נשארים. אנחנו נוהגים גם בו שנה רבה נשאר. הם לא נוהגים שנה רבה, שבועות. גם אשכנזים נשארים מרים. זה פרקי רבי אליעזר, זה הפיזור הקדוש. בא אבן עזרא וצחק על המנהג הזה. בשביל מה המנהג הזה? לא צריך שערים, לא יכול לישון בשבועות. נו, מה אנחנו עושים? עושים כמו אבן עזרא, שנגלג על המנהג הזה, לא עושים כמו אותו. לכן ההלכה, לא כמו אבן עזרא. אותו דבר גם פה אצלנו. בא אבן עזרא מחדש. צריך לעשות פרוסבול בסוף שנת תשפ"א, לא תשפ"ב. מקץ שש שנים, תחילת השנה השביעית. אבל ההלכה, לא כמו אותו. שהגעת היה, כותב תשובה בנושא הזה של הפרוסבול, והוא כותב שדעת רוב הראשונים שלא כאבן עזרא. כולם כותבים, מקץ שבע שנים, בסוף השנה השביעית. סוף תשפ"ב. ככה הלכה. מעניין שהגאון רבי זלמן, רבם של חסידי חב"ד, הוא כותב, לכתחילה צריך לכתוב פרוסבול גם בסוף השנה השישית. יבוא אליכם אחד מהמלווה של חסיד חב"ד, הגאון שרק קימלי כמו רבי זלמן, הוא כותב ככה. אבל גם הוא כותב ככה, אומר, טוב, לא כותב לכתחילה. הוא לא יכתוב שזה מעקב, הוא יפסוק כמו בן עזרא, נגד כל הראשונים, הגאון רבי זלמן, היה פוסק חשוב. התכוון, לכתחילה טוב לחוש. החזון איש, אמרו לו, אולי תעשה פרוסבול בסוף שנת תשפ"א, שנה שישית. הוא אומר, לא, לא רוצה לעשות פרוסבול. תחוש לאבן עזרא. אני רוצה להראות לכולם שככה ההלכה. אני לא חושש לאבן עזרא. הוא לא עשה. הסטפנר כן עשה. מעניין. אחות רבנו כתוב שהסטפנר היה עושה פרוסבול בסוף השנה השישית. הרבי אלישיב, שאלו אותו, יש חזון איש ויש גיסו, הסטפנר. מה נעשה? וטוב להיעדר, טוב להיעדר. הוא מדגיש, להיעדר, הידור. מי שרוצה ידעו, בבקשה, שיעשה. אבל גאווה כבר. אבל זה לא, אם אחד שואל, לא עשיתי, מה הדין בזה? בזה כלום. כי רוב הראשונים, ככה שחן אורך פסק, עושים את זה בסוף השנה השביעית. לגמרא,
גיטין למדבר, שהזכרתי לפני כן. הילד הזקן ראה שאנשים נמנעים מלהלוות. מה, אני אלווה לו כסף? עומד הגיע השביעית, שמיטה, הכל אני אפסיד. עמד ותיקן תקנה, פרוס בול. זה תקנה, פרוס בול. בול זה לכוונת, תקנת העשירים, פרוס בול, שאלוו לו כסף, לעניים. אם לא היה פרוס בול, אנשים היו נמנעים. ראה עיניך ואחיך האביון, לא יתנו להם הלוואה. כתקנה להם, אחרי תיקן פרוס בול. פרוס בול זה מועיל רק עכשיו, ששביעית זמן הזה דרבנן. אם היה שביעית דאורייתא, כמו שרוצים להגיד בדעת ספר העיטור שהזכרתי, או תורת קנים שירה שיבי, איך אפשר לעשות פרוס בול, לעקור דבר מן התורה? קצת קשה. כיוון שההלכה נפסקה ששביעית הזמן הזה דרבנן, או בדעת חסידות, או בכלל לא נוהג, כמו הדעות שאמרתי, לכן מועיל פרוס בול. פרוס בול זה דומה להיתר עסקה. עושים היום היתר עסקה, אדם מביא לחברו 100,000, וכל כמה חודשים, חצי שנה, מוסיף לו עוד 5,000. ואיך זה? מה זה? ריבית. ולא, זה היתר עסקה. מה זה היתר עסקה? המאה אלף האלו, לא הכל הלוואה. חצי פיקדון וחצי הלוואה. 50,000 הלוואה, 50,000 פיקדון. מה אתה עושה בכסף הזה? אתה קונה חנות, אתה קונה סחורה ואתה מוכר, אתה מרוויח? אתם גם לי חלק מהרווחים. למה אני לא אביח? אני גם כן רוצה להביח. אז הוא לוקח את הרווחים, את ה-5,000 האלו, לוקח את זה מחצי פיקדון, לא מחצי הלוואה. זה הרעיון של היתר עסקה. והאר צבי של הרב פרנק, הוא כותב, מי שלוקח הלוואה, משכנתה מהבנק, והמשכנתה, או פעם זה היה משרד השיכון, היום זה עבר לבנקים, שלוקח מחברה ממשלתית, או בנק, כתוב, בנק לאומי בעם. מה זה בעם? בעבור מוגבל. מה זה עבור מוגבל? אסביר הוא כך. אדם שנותן הלוואה לחברו, יש גמרא בבבא בתרא, בדף קע"ד עמוד א', שם כתוב, נכסו דבר איניש אינון עריבין לה. נותן הלוואה 100,000, כל הנכסים של הלווה הזה, של שמעון, הם עריבים שאני אקבל את ההלוואה בחזרה. יש לו ריהוט, יש לו ספרים, יש לו דירה, הכל מושמד עליי. אפילו גילמד על כתפי. יש לו איזו חליפה יפה יוקרתית, זה עירבון שתפרה. אז הוא נותן לו הלוואה, יודע, הוא רגוע, אני אקבל את זה בחזרה. הוא מפחד, אולי הוא לא יחזר לו, בידו לקחת משכון. אתה רוצה 100,000? תביא לי משכון בבקשה, שים הערת העזרה על הדירה שלך, כל מיני דרכים שיש לעשות, להיות בטוח בהלוואה שלו. אם הוא פחד, או שהוא נותן בו אימון, או שהוא פחד, ייקח משכון. אז אדם שנותן הלוואה, הוא לא לוקח סיכון. הוא בסדר, יש לו, בטוח שחזירו לו את זה. אופן כללי, אלא כן, נפל בידי הרמב"י אחד. אופן כללי, הוא בטוח. אדם שמתעסק עם בנקים, או עם חברות ממשלתיות, משרד השיכון, כדומה, יש לו איזה סיכון מסוים. מחר מחרתיים, הוא הלווה כסף לבנק, השקיע כסף, מניות, הלווה להם סכום גדול. פתאום הבעל פשט רגל. לא יודע אם אתם זוכרים, לפני 40 שנה, 50 שנה, משהו כזה היה, בנק כללי לישראל, כך קראו לו אני חושב, פשט רגל, היה סיפור שלם עם המנהל, שמו אותו בצוהר, עד שבגין בא, שחרר אותו, זוכרים, כן? אז אם הבנק יפשוט רגל, עכשיו צריך לפרוע את החובות. יש מאות בעלי חובות, יש להם נכסים לבנק. יש להם סניף ברחביה, סניף בתל אביב, כל מיני מקומות. מוכרים את הסניפים, מקלים את הכסף. היה חובות, נגיד, של 1,000,000. מכרו את כל הנכסים, 700. אין יותר. זה מה שהגיעו. מחלקים את זה באחוזים, לכל בעלי המניות שהפסידו, כל אחד מפסיד, 30% מפסיד. כל אחד מקבל 70%. זה הנכסים. זה הפירוש בעבור מוגבל. הנכסים של הבנק, הם משועבדים להלוואה שלך. אבל למנהל הבנק יש רכב, יש לו וילה, תמכור את הוילה שלו בקיסריה, תקבל 52,000,000, נו, אז למה את נמכור את זה? לא, אתה אומר, כמה שזה רק בערבות מוגבל, רק הנכסים של הבנק, הם הערבון. כל הלוואה, תחסו את דיבר אין איש, כל הנכסים שלו ערבים, בהלוואה, בערבות מוגבל, רק נכסי הבנק. אז כן, אני לוקח סיכון, כשאני מביא לבנק, משקיע במניות, אני יכול להרוויח, אבל יש לי גם כן סיכון. כגודל הסיכוי, ככה גודל הסיכון. יש סיכוי ויש סיכון. לכן, מגיע לי רווחים. זה הפירוש של היתר עסקה. אתה לוקח כסף, אני מסתכן.
אני נותן לך שם 100 שקל, אולי אני אפסיד. לכן אני אומר, יותר נזכר, שחצי יהיה פיקדון, חצי יהיה הלוואה, ואני ארוויח מפיקדון שאתה עושה. אתה עכשיו פותח חנות, אתה עכשיו קונה בדים, אתה מסתחר, אני גם רוצה להרוויח. אז הרווח מגיע מהחצי הזה. צריך לכתוב בשטר שלוקח הלוואה, שתי מילים, על פי יותר נזכר, זה הכל, לא צריך. וגם שלוקח הלוואה מהבנק, אם יכול לפני שהוא חותם, להוסיף שם על פי יותר נזכר. בדרך כלל הם עושים יותר עסקה כללי. כשמרן היה רב ראשי, הוא הראשון שפעל בנושא הזה, קרא אליו את נגיד בית ישראל שהיה בזמנו, אחר כך הוא היה בצוהר, לא משנה, רב קרא אליו ועשה לו נוסח של יותר עסקה, ועשה יותר עסקה כללי לכל הבנקים. אני ביקשתי מבנק לאומי, מישהו אמר לי שמה שיש להם את הכתב יד של הרב, של הנוסח של יותר עסקה. אני ביקשתי ממנו, תביא לי את הנוסח הזה. זה דבר יקר מאוד, הכתב יד של הרב לפני 50 שנה שעשה להם, הרב ניסח את זה, יותר עסקה. גם פרוסבול, בנקים צריכים לעשות פרוסבול, הם מלווים מאנשים, לובים מאנשים, הם מתעסקים בכל מיני הלוואות, יש כל מיני השקעות, כל זה הלוואות, צריכים לעשות פרוסבול. אני מחר קבעתי עם כמה מנהלי בנקים בארץ, יבואו אצלי מחר לרבנות ואני מחתים אותם על פרוסבול. כל המנהלים החשובים של בנקים הגדולים, גם הקטנים. אם לא, אני עושה להם זכין אדם שלא מפניו. אני עושה להם זכות, אני מזכה להם את הפרוסבול. יש לפי ההלכה, זכין לאדם שלא מפניו. תגיד, אתה זוכה לו, ואתה מפסיד את המלווה. הזכין מהאדם, חלוקת, קצת החושן, האחרונים, מגן אברהם, מיכות פסח, כתבו על זה הרבה מאוד. הלכה, גם הלכה שזכין לאדם, זכין מהאדם. לא רק לאדם, גם מהאדם. לכן אנחנו עושים את זה. אנחנו עושים פרוסבול, אנחנו מזכים לכל מי שנצרח לפרוסבול ושכח לעשות, אנחנו מזכים לו. אבל לכתחילה, מנהלי הבנקים צריכים לעשות פרוסבול. כל מנהל בנק, כל סניף, אם יש שם איזה עובד דתי, שיבוא למנהל, מה אכפת לך? תחתום, הנה שתביא שתי עדים, הנה השטר של הפרוסבול. אנחנו הספרדים מקפידים שיהיה בית הדין חשוב, שינחו רבים עליהם, בית הדין הגדול, בית דין גדול. לא כל אחד שמקים בדין פרטי וכל עצמו אב בדין יודע מה כל מיני שמות, צדקה במשפט, שהמשפט כתוב, כל מיני שמות שמכירים לעצמם. אלא בדין חשוב, שימחו מרבים עליהם. הספרדים צריכים להקפיד בזה. אשכנזים, כל בדין עושים פרוסבול. מרן פוסק שיהיה בדין חשוב. מה הדין בדעבד? מי שלא יודע את ההלכה. הלך לזה בדין פרטי, הוא אחד כל מה כותב בלנק, אב בדין, אב בדין. אז לא שם לב לזה, נתן אצלו את הפרוסבול. לפי דעת הספרדים לכאורה זה לא מועיל, אז הפרוסבול לא תפס בכלל. איך יכול, הוא יבוא אצלו, תחזיר את הכסף, פרוסבול, פרוסבול לא תפס. בדעבה זה תופס. מה שמרן כתב זה לכתחילה, שימחו מעליהם רבים. אנחנו עשינו פרוסבול לבית דין הגדול. כתבנו שני הרבנים הראשיים, אנחנו שנינו חברים בבית הדין הגדול. וישבנו, כמה פעמים ישבנו, יצאנו לשבת יחד ברכב אחד, עם דיין שלישי, הרב עמוס מיכאל, ישבנו ביחד, זה בדין הגדול, שימחו מרבים עליהם. כמעט הרבה תיקים, אולי רוב התיקים מגיעים בסופו של דבר לבדין הגדול. מי שיצא חייב, אם זה מזונות, אם זה כתובה, אם זה משמורת, כל מיני בעיות שיש, באים, מערערים את זה לבדין הגדול. אנחנו גם דנים בדיני ממונות, למרות שלכאורה לפי החוק דיינים לא יכולים לדון בדיני ממונות, אין להם רשות. אבל אם יבוא מישהו צוב בלילה, וידון, אני רוצה, אני סומך רק עליך, אתה דיין טוב, סומך עליך, יש לי דין יחיים, מה שתעסוק לנו, שומע את שני הצדדים, שמוע ביניכם ושפטם צדק, וידון אותם, מקסימום יקבל איזה דוח בשופט עם שפם, יקבל איזה דוח על מה שהוא עשה, זה הכל, אבל יכול, קיבלו אותו עליהם, יש את הברורות, והם חתמו על הדבר הזה, לא רק זה, וכי לא דנים בבית הדין הגדול, בבית הדין האזורי, לא דנים בדברים שיש לזה השלכה לממונות, אם זה מזונות של האישה, מזונות של ילדים, אם זה על הדירה, או אם זה על הכתובה, יש הרבה דברים. מה תגיד, אבל הלוואות הם לא יכולים לדון. אם נסכימו, כן. יש איזה סעיף בחוק, אני לא מכיר בחוקים, יש איזה סעיף שמבקשים רשות משר הדתות, לא זה שהלך, מישהו ככה מטעם משר הדתות, מבקשים ממנו רשות, אני מרשה לך לדון בדבר הזה, יש לה רשות. אז הנה, יש רשות לבדין. יש אפשרות שבדין שלנו היום יכולים לדון גם בדיני אמנות, על ידי רשות של מישהו ממשרד הדתות. אפילו בלי רשות, מקסימום מקבל דוח. אני קיבלתי 16 דוחות קיבלתי. כל מיני דברים שעשיתי כביכול, הלכתי, פעלתי בחירה של רב של נשר, דוח. עשיתי כל מיני דברים, דוח,
מה, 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 מה אתה נחם, מה אוסיף לך, מה, בסדר, נו, קיבלתי דוח, בסדר. אם זה לפי ההלכה בסדר, אם זה לא פלילי, כאילו, אדם צריך לזהר, שלא יחילו לו שם, כן? אבל אם זה לפי ההלכה, אני מבקש רשות, משרד הדתות, אני רוצה לדון, שתינו מכירים אותי, רוצים שאני אדון לפניהם, חתום בשתי בוררות, וגם בדיני הלוואות, גם בהלוואות, ואין לה מועיל, לכתחילה לעשות חשבון, הספרדים בעיקר, אני אומר, גם אשכנזים, זה לא נורא שעשו גם כן כך, דווקא בבדין שינחום רבים עליהם. אני חושב שבדת של העדה החרדית, זה גם כן נקרא ינחום רבים עליהם, למרות שאנחנו לא סוחקים על הבשר שלהם, מי אמר שזה חלק? לא יודע, לא סומכים על זה, אבל זה לא קשור. הם בדין שימחו רבים עליהם בבדץ. לכן יהיה נכי נמי, יקחו מהבדץ. אבל לא יהיה לחפש כל מיני בדין פרטיים שעושים. אנחנו הספרדים צריכים להקפיד, שיהיה בדין גדול שימחו רבים עליהם. ואני חוזר בחזרה. לגבי בנקים. הרב פרן כותב שבנקים לא צריך בכלל לתאר עסקה. שום דבר לא צריך. למה? כמו שהסברתי. גודל הסיכון, כך גודל הסיכוי, זה בערבון מוגבל, לכן לא צריך יותר עסקה. גם בשוט בית אבי היה אחד מדולר רבני אמריקה, פוסק גדול, גם הרב וייס מידע חרדית, מלכת יצחק, שלושתם כותבים שבנקים לא צריכים יותר עסקה. אבל אנחנו עושים בכל זאת, עושינו יותר עסקה. יש מדמים, עניין של יותר עסקה, עניין של פרוסבול. יש מקום פלפל, תמידו חכמים, חשבו, יש לחלק מדרים האלו. יש מבא מציאה שם כתוב, בדף כפתל, שעבד לווה, סליחה, סמכתן, שתי תובות, ספרדי טהור. עבד לווה לאיש מלווה. אדם, הלוואה זה בין איש לבין חברו. פה אני מלווה לחברה של בנק, אני משקיע כסף מהחברה, וזה הלוואה לחברה. זה לא נקרא עבד לווה לאיש מלווה, זה לא מיד לווה למלווה. זה עוד סברה שרוצים לצרף, הפרן כותב את זה. טוב, מדמים את זה לזה. אבל בעיקרון, שטר פרוסבול זה היתר שלו כמו היתר של שטר עסקה. מה זה פרוסבול? פרק י' מסכת שביעית, כתוב, זהו גופו של פרוסבול, מוסרני לכם, הדיינים, פלוני או פלוני או פלוני, והדיינים חותמים או העדים. הוא היה כתוב בירושלמי, אפילו הם ברומי. נמצאים, למשל, דוגמה, ברומי, איזו מדינה אחרת נמצאים. אפילו אחי, זה גופו של פרוסבול. לחלקו הראשונים, מה התכוון הירושלמי? אפילו הם ברומי, זה גופו של פרוסבול. מוסרני לכם פלוני או פלוני הדיינים, וחותמים העדים או הדיינים, נכון? או העדים או הדיינים. יש תאר, היום הרוב עושים העדים חותמים. מי הולך אחת לבדין, להחתים את הבדין. להחתים את העדים, מה זה אפילו הם ברומי? הרשב"א, הר"ן, הפוך, כן, הרשב"א והר"ן הוא תלמידו, הרמב"ן היה לפני... מרן שהיה רואה בודק את הילקות יוסף בזמנו, היה מעיר לי, זה לפני זה, זה לפני זה, יודע את כל התאריכים של כל הראשונים, אנחנו לא בקיאים כל כך. אז הרמב"ן, הרשב"א, הר"ן, הריב"ש, קודם, מה זה הם? הם השטרות. אפילו השטרות נמצאים ברומי, במדינה אחרת, לא עושה להם פרוסבול. אבל צריך לבוא לבית דין, זה לא הם הדיינים, אלא השטרות הם ברומי, אפילו הכי מועיל, אבל צריך לבוא לדיינים. לעומת זאת, הבית יוסף לא מביא את הרשב"א את הר"ן, מביא רק את המודחי. המודחי, ספר התרומות, רבי יהודה הברצלוני הנשיא, שהם קודמים אפילו להם ברומי, אפילו להם הכוונה הדיינים. אפילו הדיינים נמצאים בחיים שלמה, נמצאים ברומי, במקום אחר, הוא לא בא לפני בדין. אפילו להכי, מועיל פרוסבול. כך פסק ברמה שולחן ערוך, פסק כמו המודחי, כמו רבי יהודה הברצלוני הנשיא, שלא צריך לבוא לבדין. לפי הר"ן והרשב"א, אפילו להם כוונה שטרות ברומי, אבל צריך לבוא לבית דין, מחלוקת. מרן פסק, ככה אנחנו עושים, כמו דעת מרן. כותב בספר מזבח האדמה, שכך היה המנהג בירושלים, שמספיק שהעדים חותמים, או לא צריך את הבית דין. החקר לב, הוא כתב, ראשון לציון רבי יוסף חזן, כתב נוסח פרוסבול, הוא כותב מפורש, שלא צריך לבוא לפני בית דין, אלא העדים חותמים, מוסרני לכם, כל החובות שיש לי לבית דין פלוני, בית דין הגדול, והעדים חותמים. נשים חייבות בפרוסבול, יש להם כסף שלהם, פנסיה שיש להם, כספים שלא שייך לבעל, לפי החוק של המדינה, וזה נאמר, דינה דמלכותא דינה, זה שייך לאישה, או קיבלה ירושה, היה תנאי על מנת שלא יהיה לבעלה חלק בו. בדרך כלל, מה שקנתה אישה קנה בעלה, אבל יש כספים שזה משייך לאישה, אין לבעלה רשות בו, לכן היא צריכה לעשות פרוסבול. אולי יש כל מיני, נתנה לבן, השקיעה את זה לבן, זה כמו הלוויתה את זה לבן.
לבטא לבן, צריך פרוסבול. לכן, נשים יעשו פרוסבול. מה תגידי? זה זמן גרמה. פעם בשבע שנים מגיעה השביעית. מצווה של זמן גרמה, נשים פטורות. לא רק שלא מפחות, פטורות בכלל מהמצווה. למה צריך פרוסבול לעשות? לא, מה כתבו הראשונים? במצווה שזה שבע אל תעשה, נשים חייבות גם בזמן גרמה. כותב אבו דרם. אותו דבר כותב גם כן, הכל בו. למה נשים פטורות במצווה שהזמן גרמה? האישה משועבדת לבעלה, לאחים, לבשל בשבילו, לחבס בשבילו. נכון, היא צריכה להתפלל פעם אחת ביום, זהו. היא רוצה להתפלל עוד פעם, זה בא לחשבון בעלה, תכיני לה ארוחת צהריים. לא, עכשיו מנחה. מה מנחה? אני צריך עכשיו ארוחת צהריים. היא משועבדת לבעלה. יש דברים שהאישה משועבדת, גם הוא חייב לה כמה דברים. צריך לזונה, לפרנסה, לכבד אותה, היא גם צריכה לכבד אותו. צריך, יש דברים שיהיה חיוב. זה יהיה חיוב של האישה לעשות לבעלה. אז כמה שהיא מחייבת לבעלה, פתרה התורה מצוות שהזמן גרמה. זמן קבוע עכשיו, הגיע סוכה, אני צריכה לראות סוכה לאכול, לא רק פתורה מזה, תבשלי בשבילי, תחפשי, תטפלי בילדים, מה שצריך לעשות, זה הסיבה שהתורה פתרה את הנשים מצוות שהזמן גרמה. זה כותב את זה אבו דרם, וגם הכל בו, שני ראשונים כותבים את זה. לפי זה כל זה שייך מצווה שזה בעשייה, ללכת לקחת לולב, לשבת בסוכה, ללכת לבקרס לשמוע שופר, אחרי זה הדרך, מצוות בעשייה שצריכים לעשות, בקום ועשה, התורה פתרה את הנשים בזמן גרמה. מצוות כאלו שמשמת אני, שזה דבר של בדיבור בעלמה, שבע אל תעשה, ולא בקום ועשה, התורה חיפה את הנשים, גם בזמן גרמה. זה ההסבר שיש לפי דברי הרד"א, כך מסביר הרשב"ץ, לפי הרד"א ולפי הכל בו, ולכן מצוות שזה בשבע אל תעשה, הנה חינם הנשים חייבות. יש דיון לפוסקים לגבי מקווה יגב בתשובה, עוד כמה דברו בזה, לגבי שבתון, תוספת יום הכיפורים, נשים חייבות, חייבות, האזרח, גמרא למדה, יש פלפונים, לא כנס לנושא הזה, אבל לדעת שנשים חייבות במצוות שמיטת כספים. למה? כי זה שבע אל תעשה, למרות שזה זמן גרמה. לכן נשים צריכות לעשות פרוסבול. מי שילבד חברו 1,000 שקל, אבל הוא פחד שאולי לא ישלם לו, תיתן לי ערבון. הביא לו טלפון כשר, הנה זה הערבון שיש לך. טוב, כמה על הטלפון קשה? 700 שקל מקסימום, לא יודע, אני לא מכיר בזה, אבל נגיד 1,000, נתן לו משכון של 700 שקל. מגיע השמיטה, וזהו, משמת. ברגע שהוא, מה משמת? הוא לא עשה פרוסבול, כן? מה משמת? יש מחלוקת. יש הרמב"ם סובר, משמת את ה... מה שהיתר על המשכון, משמת. מה במשכון, לא משמת. 1,000 שקל? כמה היה המשכון? 700 שקל? זה משמת. מעבר לה, סליחה, זה לא משמת, כי יש משכון כנגד זה, ועל המשכון זה לא משמת. מה שיתר על המשכון, 300 שקל אלו או 400 שקל אלו, זה כן משמת. זה דעת הרמב״ם. הראש חולק. ברגע שמלווה את חברו על משכון, יש משכון על ההלוואה הזו, למרות שהמשכון לא שווה את כל ההלוואה, כלום לא משמת. לא ה-700 ולא ה-300. זה דעת הראש. מרן הביא את זה בשולחן אור סימן ס"ז, וסתם ויש. הביא בסתם, כדעת הרמב״ם, שרק מה שכנגד המשכון משמת. מה שמעבר למשכון זה הפוך, מה שמעבר למשכון זה לא משמת, מה שכנגד המשכון זה כן משמת, זה הרמב״ם. הביא בשם יש אומרים, לדעת הראש, ויש אומרים שכל ההלוואה כולה לא משמת. ברגע שהוא הלווה על המשכון לא היה שווה כל ההלוואה, אבל היה חלק מההלוואה המשכון, לא משמת. הביא סתם ויש. כולנו יודעים, סתם ויש, הלכה כסתם. אז לפי זה יוצא הלכה למעשה, מי שילבה כסף 1,000 שקל לחברו, לקח משכון של 700 שקל, או 400 שקל, לא משנה כמה, ולא עשה פרוסבול. בא אחרי ראש השנה, צום גדליה, או מוצא ראש השנה, בא אליו, תיבא לי את זה, תיבא לי. אבל היה משכון, מביא על המשכון, לא משמת. לא, רק ה-600, רק מה שנגד המשכון לא משמת. ההפרש, כן משמת. מה יעשה? סתם ויש, לכל כסתם, לכל כמו דעת הרמב״ם. מה נגיד? כותב כנסת הגדולה, החביב, הרב בן אשתי, הוא כותב, יכול לומר, קים לי כדעת היש אומרים. יש אומרים, זה הראש, חולק על הרמב״ם, סתם ויש, קים לי כמו יש אומרים. זה כותב את זה כנסת הגדולה. כך כותב כן מהרב בן חביב, הראשון לציון השני, גם כותב ככה. גם כן, אחד רבני חלב, בספר נוכח השולחן, יש לו תשובה על זה, וכותב, אמרינן, קים לי, שיש סתם ויש.
אם סתם מרן כתב ההלכה, דעת החוקים בכלל מרן לא הזכיר, אין לו מעקים לי נגד מרן. גם בדיני אמנות, בפרט שאתה רוצה להוציא מהמוחזק, אין לו מעקים לי. אבל אם יש לך במרן סתם ויש, כמו המקרה שלנו, הוא יכול להגיד, קים לי, כמו שאומרים. לפי השומרים, כלום לא משמת, הכל לא משמת אני, לא רק נגד אשכון. יכול לומר או לא, אומר הקרקס, אולי כן, הקים לי. גינת ורדים, היה לפני בערך כ-300 שנה, הוא מזכיר אותו, את הקנג, והוא חולק עליו. ואין דבר כזה. ברגע שההלכה כסתם, לא יכול לומר, קים לי. מה זה, נגיד שקיבלנו רואות מרן, ומרן כתב לנו כלל, יותר מזה, החידה כותב, סימן סמך א', באורחיים, שמרן בעצמו, שאלו אותו, מרן לבית יוסף, איך אתה פוסף בדרך כלל? כמו הסתם או כמו יש אומרים? ואמר לנו מרן, פה אל פה, אמר לנו, אני פוסק כמו הסתם. אז מרן הכריע כמו הסתם. מה זה קים לי כמו יש אומרים? בכל הכבוד להראש, בכל הכבוד שמרן הזכיר את המשוחן ארוך, לא אמרים על קים לי נגד מרן המשוחן ארוך, קיבלנו רואות מרן, למרות שמרן הזכיר את המשוחן ארוך. זה כותב את זה גינת ורדים. הוא כותב גם כן בשם הראשון לציון, רבי יעקב קורל. היה בדורו לפני כמעט 300 שנה, שככה הוא סבר, שלא אמרים על קים לי נגד מרן. גם החידה ככה משמע. אפילו שמרן הזכיר משוחן ארוך, יש אומרים, לא אמרים על קים לי. רבי עומר, אני מצאתי כמה מקומות כמו, כאין סתירה ביבי עומר. מקום אחד רב כותב, כן, הוא יכול להגיד, קים לי, כמו כנסת הגדולה, לא כמו מרב בן חביב, כנסת גדולה, נוכח שוחן, שאמרים על קים לי, לא כמו החידה והשעה הפוסקים. זה עצמו, גיד לי קים כסתם. אמר לו, קיבלנו רואות מרן, הלכה כסתם. בחלק יהוד רב כותב, הנה חינבי, לא יגיד קים לי. חלק תת הרב אומר, כן, יגיד קים לי. מה המסקנה? כתבנו בין יצחק, עשינו את הסתירה הזו באבי עומר, כתבנו שיעשה פשרה קרוב לדין. כמה הוויכוח? 300 שקל? בואו תתפשרו. 150 תוותר לו, 150 תיתן לו. עושים את המי פשרה שיש ויכוח בפוסקים. לא מעקים לי נגד מרן, כשמרן יזכיר את המשוחן ארוך, לא לא מעקים נגד מרן. מה אנחנו עושים? עושים פשרה. ככה המסקנה. עכשיו אני חוזר מה שלך דיברתי לגבי בעלי תשובה. בעלי תשובה ש... עבר עליהם כמה שמיטות, והלוו כסף, פתאום עכשיו חזרו בתשובה, עושים חשבון, אני הבאתי להוא 100, הבאתי להוא, החזיר לי את זה, ועבר שמיטה, אבל לא עשיתי אף פעם בחיים שלי ברזבון, מה יהיה הדין בזה? רבי יהודה בן יקר, שהזכרתי, שמובא ברשבש, הוא כותב, היום בכלל אין שמיטת כספים. הריבש כותב, אני בעצמי גביתי, הוא ראשון, תלמידו של הר"ן, גביתי חוב אחרי השמיטה. לא עשיתי ברזבון, וגביתי חוב. הרמה, בחוש המשפט, סימן סמך זין סעיף א', הוא כותב שבמדינות שלנו, אצל אשכנזים, לא שמענו אף פעם שעושים פרוסבול וגובים את החוב. הלבוש תמע עליו, על הרמה. מה זה? הלל הזקן תיקן פרוסבול? איך אפשר להוציא ממון? ככה? אבל ככה כותב הרמה, שככה היה המנהג שלנו. חי פלאצ'י כותב, בעיר שלנו, איזמיר, לא שמענו מעולם שעשו פרוסבול. ועושים הלוואות, וגבים אותם בחזרה, המרימת. לפני הבחר פלאצ'י, גם הוא כותב ככה, שככה היה המנהג שלהם. יש ספר, פנים במשפט, גדולי רבני איזמיר. הוא מעיד שהמנהג היה באיזמיר בכל ערי טורקיה, שגובים את החוב, אפילו שלא עשו פרוסבול. למה? מסתמכים על רבי יהודה בן יקר, על הרב אתרונאי גאון, על מה שהזכרתי לפני כן, אמרו שבכלל אין שמיטה היום בכלל. זה לא מהתורה, לא מדרבנן. או מאירי שכתב שזה חסידות ועלמה. לכן גובים את הכסף, סוחים על הפוסקים האלו. או דינה דמלכותה דינה. כל מי שמלווה כסף יכול לתבוע אותו בבית המשפט שלהם. קיבל רשות מבית הדין הרבני ויכול לתבוע אותם. וזה לא מכיר עם הדבר הזה. לכן הדעת מלווה כאילו הדעת כן. כאילו אמר, המנת שעוד ששומתני השמיטה. ולכן נחלם וגובים את החוב. זה מהלך. היה בדורו שמרן לבית יוסף. אמר שדם. היה בדורו של מרן לבית יוסף, הם כתבו שנהגו במקומותיהם לגבות כל חוב. זה מרימת, זה מרנח, זה מרשדם, זה פנים במשפט, מריפלאצ'י. הכתב סופר הוא אשכנזי, הוא כותב שככה היו נהגים בעיר שלו, הוא היה בולגריה. היו נהגים ככה, מגנים חוב אפילו בלי פרוסבול. אנחנו מנהגנו כמו דעת מרן לשולחן ארוך, ודאי. אנחנו עושים פרוסבול. שאדם לא יגיד, לא, אני יודע לעשות פרוסבול, תעשה פרוסבול. כותב בחקר לב, שככה המנהג בארץ ישראל, שמי שלא עשה פרוסבול, אומר שמת אני ומפסיד את הכסף שלו. הקים לי כמו דעת מרן, זה לא סתם ויש, זה מרן וסתם. לכן עושים פרוסבול, אבל לצרף את זה
להקל על בעלי התשובה האלו, אנחנו אומרים, מה שעשית הלוואות, קיבלת כסף בחזרה, לא צריך להחזיר עכשיו. אחר כך הוא לא יחזור בתשובה, לא משתלם. ברגע שהוא חוזר בתשובה, צריך לחזור כל החובות שהוא לקח במשך שבע שמיתות, הוא לא יחזור בתשובה. לא נולדה לפני בעלי תשובה, אומרים להם, תסמוך על הפוסקים האלו. תסמוך על הריבש, נותר אותו מהריבש, הוא בעצמו גבה חוב, חוב של עצמו, גבה את זה, בלי פוסבול גבה. תהיה כמו הריבש, תהיה בעל תשובה, תהיה כמו הריבש. תהיה כמו אמר אימת, כמו אמר נע, כמו אמר שדם, יש להקת פוסקים. לכן, בדעבד, בעל תשובה שלא עשה פוסבול, לא צריך להחזיר את כל החובות שיש לו. למרות שמרן פוסק, שאם לקח את החוב זה גזל בידו, אפילו להכי סומכים על הפוסקים האלו. שאולי בכלל, יש עוד צירוף, יש ויכוח מתי זה השמיטה, תשפ"ב או תשפ"ג, תראו בעקות יוסף, יש שם ויכוח גדול. הצפים את זה לעוד סניף, שאולי זה תשפ"ג, לא תשפ"ב, מה אתה רוצה? ולכן, כל זה חזר להצטרופה. אבל יש חי כותב דבר מעניין, אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. אדם יעשה פוסבול עכשיו, שבוע, יבוא ביום שישי הקרוב או יום ראשון, ייתן לחברו הלוואה, קצת, לא הרבה כסף, 50 שקל. אחר כך יבוא, ישלם לו את זה, יגיד לו משמת אני, ואז ינרוויח מצווה. לפי ספר הראים, אדם שלא משמת אני, מקיים את המצווה. לכולם במקיים, שאלה צריך להגיד או לא צריך להגיד, הפקעת הדמל קרוב, לא, זה הוויכוח. בגלל שהוא עשה ככה, אמר משמעת אני, כי יהיה מצווה דאורייתא, או היום בזמננו, דרבנן. ישחי כותב את זה, הוא אומר ככה מנהג ערנו בגדד, שאנשים אוהבים מצוות, ולכן היו עושים ככה. אבל היה צריך לפרש, אחר אלף המחינות, כבודו של הבן ישחי, שהיה גאון הדור, היה צריך לפרש, כשהוא קבע לו תאריך פירעון לפני ראש השנה. כי מתנו הלוואה עכשיו, בשבוע למשל, ולא קבע תאריך פירעון, סתם הלוואה 30 יום. מתי יהיה פירעון של זה? ועכשיו אנחנו נוציאים כף ומשהו, כמה יום לחודש, נו? כמה? כף ב' לחודש, נכון? עד כף ב' תשרה, זה הפירעון. אז מה יעזור שמיטה פה? זה לא משמת, כי הפירעון אחר כך מלווה את חברו לעשר שנים, אין שביעית משמתה אותו. אז מה המצווה? אחר כך יבוא אליו כף ב' תשרה, משמת אני, מה משמת אני? זה לא... לכן צריך להגיד תאריך, אתה תפרע לי ביום ראשון הבא, בשעה, מתי השקיעה? 6:45, 6:47, עכשיו תפרע לי ב6:15 תפרע לי. קובע זמן, ואז אבוא לפרוע לו, נגיד בשמת אני, הנה הביח את המצווה. וישחה, היה צריך לפרש, שקובע לו תאריך, כי עליו אחי, סתם 30 יום, אדם לא פורע תוך 30 יום. מה, הוא טיפש? נותנים לך הלוואה, אתה יכול לפרוע את זה עוד בקווה תשרה, מה אתה פורע עכשיו? חזקה, אדם לא פורע תוך זמנו. יש שמקשים על זה, כתוב, רובה וחזקה, רובה עדיף. יש לך רוב, יש לך חזקה, מה יותר טוב? רוב יותר טוב. אין הולכים ממון אחר הרוב. ממון, לא הולכים אחרי הרוב, אפילו במיעוט אנחנו מתחשבים, נכון? הרי חזקה זה פחות מרוב. רובה וחזקה, רובה עדיף. ברוב לא הולכים בממון, כל שכן חזקה לא הולכים. איך פה הולכים אחרי החזקה? פה אתה אומר חזקה. חזקה, אדם לא פורע בתוך זמנו. או אדם שאומר, פוסבול היה לי ועבד. אתה אומר, לא שביק את תרה ועמיד יסורה. יש חזקה. אתה הולך אחרי החזקה, הרי רוב לא הולכים בממון. כל שכן חזקה לא הולכים. אז איך אתה הולך אחרי החזקה? זה קושיה, שמעתי את זה ממרן לפני, לא יודע כמה שמיטות, כן? בתשעין למד ג' היה השמיטה. ואז הרב נתן שיעור הלכות שמיטה, אני זוכר את השאלה הזו, והרב שאל את השאלה הזו. מה התשובה? כל אחד יחשוב. אומר המביט, יש חזקות כאלו שזה כל כך חזקה אלימתה, עדיף מרוב. וכאן, החכמים ידעו לסוף דעתו של אדם. אדם יעזוב, יש לו אפשרות של היתר, לעשות פרוסבול, שאביק את הרב ועביד יסורה, חזקה אלימתה. אדם יכול להחזיק את הכסף הזה חודש ימים. סתם הלוואה 30 יום. מה אתה פורע באמצע? אתה פורע באמצע? תקרא את השטר. אתה פורע ומשאיר את השטר אצלו? איפה הסכר שלך? זה עמדו חכמים עודן דעת של האדם, למה כזה הוא לא יעשה. חזקה כזו עלימתה, עדיפה מרוב. רובה וחזקה, רובה עדיפה. רוב יותר עדיף. אבל חזקה של דעת האדם, זה יותר חזק מרוב. ברוך הנועל, למה אמן ואמן.